עכשיו כמה חודשים אחרי המלחמה, במלחמה כל הצבאות הערבים הוכו שוק על ירך. והעולם הערבי נדהם. מלחמה שהתחילה בניצחון אדיר של המצרים שעברו את התעלה וכבשו את קו בר לב המהולל. הסורים שהגיעו עד לכנרת. ונגמרה כמו שנגמרה בניצחון ישראלי מוחץ. לא חד משמעי, אבל מוחץ. לא חד משמעי מפני שאוגדה מצרית אחת נשארה ממזרח לתעלה, הארמיה השלישית. זאת אומרת, היו שתי ארמיות מצריות מעבר לתעלה, בצד שלנו במחאות של התעלה, אחד נסוגה, כאשר אריק עבר בניגוד לפקודות, עבר את התעלה, והשני נשארה במקומה. כשפרצה שביתת הנשק, שקיסינג'ר כפה על הצדדים, ארמיה מצרית שלמה נשארה בצד הישראלי במחאות של התעלה. והתחילה הפסקת השיחות על הפסקת אש, לא על הפסקת אש, על שביתת נשק, שזה יותר יציב. ואני סיקרתי את זה. התחיל את השיחות מטעם ישראל, התחיל חיים בר-לב שהיה שר, אבל הוא היה שר מגויס לצבא. וזה היה מצב בלתי אפשרי, הוא צריך לצאת מהמילואים ולחזור להיות שר. אז מינו במקומו את ישראל טל, שכבר היה חבר שלי, מידה מסוימת. וישראלי אמיתי, ברטוביה, מושבניק כזה, גובה כזה. ואני מאוד החשבתי אותו, היה לו מוח בריא והיגיון בריא. ויום אחד הוא קורא לי, הוא מספר לי שקרה דבר נורא מוזר. הוא היה הנציג הישראלי באוהל הזה, אוהל בקילומטר 101 מקהיר, בצד המצרי של התעלה, ובצד השני היה גנרל מצרי בשם גמאסי. ספר לי טל, גמאסי לקח אותו הצידה, ואמר, סאדאת הודיע לו שהוא מוכן לעשות שלום עם ישראל. הייתה הצעה שהוא הציע לפני המלחמה, חזר עליה אחרי המלחמה. ובואו נשב ונהפוך את זה למשא ומתן לשלום. טל, התרגשות עצומה, רץ לגולדה מאיר לתל אביב, אומר לגולדה, אפשר לפתוח משא ומתן לשלום? וגולדה אומרת לו, בשום פנים לא. אני הבטחתי לקיסינג'ר שלא יש שום משא ומתן בינינו ובין מצרים, אלא בתיווך אמריקאי. טל היה נדהם, רץ לספר לי את זה. וכך היה, ואז הייתה ועידת השלום בז'נבה עם קיסינג'ר וגרומיקו, שלא יצא שום דבר בלי שום תוצאות, ונשאר המצב כמו שהוא היום. שביתת נשק, לא, אחר כך היה. כמו שהוא היה עד להסכם השלום. של בגין. טוב, הסכם השלום שגולדה סירבה לו, בגין נשא אותו. צריכים להגיד לזכותו.